הטבלה הזו שאתם רואים לפניכם היא טבלה שיש בה חשיבות מיוחדת לימים האלה, מתקרבים לספטמבר, לימים שהחלטות חשובות עומדות לבוא לידי האום, הסרט. כל זאת, מה שהטבלה הזאת מלמדת היא לימודים על השורשים של המאבק בין ישראל וישמעאל, על פי הכתוב במדרש, חז"ל, קבלה, סוד. והדברים שנראה פה משמעותיים ביותר, הן מבחינה סטטיסטית והן מבחינת המסרים שיש לדעת ולהבין מה קורה, מהו בעצם שורש המאבק וממילא מה הפתרון. דברים חשובים ביותר לימים שאנחנו חיים אותם. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? אנחנו רואים בטבלה דבר ראשון, מה שבולט, ירושלים. אתם רואים פה את ירושלים, מופיעה, ירושלים, י' ר' ו' ש' ל' י' מ', והמיקום הוא ספר בראשית א', בעצם זה מתחיל מפרק י' ז', פרק י', ממשיך לאותו פרק, ממש לאותו פרק, עד כ' ז', פסוק כ' ז', ופסוק אחד בפרק השני. אבל המילה ירושלים, כפי שאתם רואים פה, מסתרת מפסוק י' ד' עד פסוק כ' ב', ירושלים. עכשיו, המעניין ביותר שההופעה של ירושלים זה כל 71 אותיות, זה מינימלי בכל התורה כולה. פה אמנם כתוב 36, היות וזה כל שורה יש בה 36 אותיות, זה מחולק לשתיים, אבל בעצם המספר של המרחק, כלומר של האותיות בין י' לר' וכו', 71, גם מספר משמעותי ביותר, היות וידוע, הסנהדרין שהייתה בירושלים הייתה בה כמובן קבוצה של דיינים שהייתה ביסודה 70 עם הנשיא, 71. כמו כן כתוב בספרים, ירושלים של מעלה, יש גם 71. בכל זאת, ירושלים מופיעה מינימלי בתורה, כל 71 אותיות בספר בראשית, והמעניין ביותר שהיא מופיעה גם בשטח שמתייחס לישמעאל, ישמעאל שמתיך, ישמעאל מופיע פה, עניין ברית המילה, אתם רואים פה למעלה, כן, עוד ברית ביני וביניכם, כן, בסיפור ברית המילה שישמעאל עשה את הברית, ובפסוקים האלה יש לנו את ירושלים במרכז, ולפני זה אותו דילוג, אותו מספר אותיות יש ריב ירושלים, כלומר הריב על ירושלים שהוא בין ישמעאל וישראל, ובשעתו כמובן זה היה בן יצחק, כן, בן יצחק וישמעאל, שזה בעצם השורשים של אותו מאבק. וכפי שנראה גם מופיעים פה מילים אחרות מאוד משמעותיות שמלמדות אותנו את כל הרקע, כל הרקע למעשה לבעיות שיש לנו בימים האלה, של מה שאגיד בימים האלה, במאבק הגדול על ירושלים, על ישראל, בין ישמעאל לישראל. אם כן, מה עוד רואים פה? אם כן, ריב ירושלים, כיוון המינימלי בתורה, בין ישמעאל וישראל ויצחק, וההמשך הוא מעניין הרוח. כן, ידוע שהרוח, ירושלים היא מקום הרוח, כי מציון תצא תורה. יש לנו פה גם את המילה ציון ממש, כמעט מקבילה לירושלים, ציון. יש לנו פה את התורה, בעצם מעניין שזה משפט שומר לתורה, כתר, כתר תורה, כתר מצוות ידוע, שכנגד, בעצם יש בזה 620, גימטריה כתר אותיות, בעשרת הדיברות, כנגד 613 המצוות מהתורה ושבע דרבנן, ביחד 620 מצוות שיהודי צריך לקיים כדי לזכות בארץ ישראל. אם כן, יש פה את התורה עם הכתר, מופיע פה
כשציון מופיע ממש בהגבלה, ומה עוד מופיע? זה המעניין ביותר. ולישמעאל שמתיך, זאת הייתה בעצם תשובה לבקשת אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא יברך את בנו ישמעאל, והשם אמר הוא לישמעאל שמתיך. מעניין מאוד שבספר קדום כתוב שאם לוקחים את הגימטריה לישמעאל שמתיך, שזה 1337, ולוקחים את המספר השנים מזמן שערבים כבשו את ירושלים עד ששת הימים, 67, בדיוק הגימטריה לישמעאל שמתיך, מה שמלמד שבעצם במלחמת ששת הימים כשירושלים נכבשה, כוח ישמעאל עבד. כלומר, ידוע שישמעאל קיבל את ארץ ישראל, כפי שאומר הזוהר, בזכות המילה שהיא כמובן לא מושלמת, יבשה, שממד קבלו את ישראל, כשהיא יבשה לפני שישראל יבוא וישתקו בה ותנחלו בה. ממילא הגימטריה לישמעאל שמתיך, זו הייתה התשובה, שיהיה להם אחיזה בישראל עד 67. ומאז, מי שנותן להם את האחיזה זה השמאל או אחרים, זה לא אחיזה בעצם אמיתית שיש בה שורשים של תורה. אם כן, מאוד מעניין, לישמעאל שמתיך ממש הופיע פה הלמד של ירושלים, וזה המאבק שהיה אז בין יצחק לישמעאל, כיוון שישמעאל ירה חיצים ביצחק, עשה להרוג אותו, כמו שעכשיו שיורים טילים, לא חיצים, אותו דבר, מעשה עבוד סימן לבנים. והנה פה מופיעה באמת ההבטחה האלוקית, יצחק, והקימותי את בריתי איתו, שהברית היא עם יצחק, וגם פה את בריתי הקים את יצחק. כלומר, אף על פי שישמעאל זכה לברכה, להתנחלות מה בישראל, אבל הברית הסופית בעתיד תהיה כמובן ליצחק. אם כן, יצחק, ציון, את בריתי הקים את יצחק, תורה, הכל מופיע פה, בזכות שמירת עוד ברית ביני וביניכם, כמו המילה, למעשה כל מה שנקרא ברית, גם השבת נקראת מילה, הצניעות והטהרה, קשורה בברית מילה כידוע. וזאת היא הברית שמופיעה פה הרבה פעמים, והמעניין ביותר שמדברים על ישמעאל, אז אמרנו כבר בטבלות האחרות שהכוח השלילי של ישמעאל זו התאווה, זו הלילית שמופיעה פה בהגבלה, ממש רואים פה את לילית, קליפת התאווה, גימת התאווה המשמונים, גימת ארץ כנען, גימת הפת שמפתה, וזו בעצם הפריצות שלצערנו רואים אותה כל שטח בארץ, תועבות, וזה הכוח שנותן לישמעאל, כוח שישמעאל מקבל מהפריצות, מהזנות, מכל הדברים שפוגעים בעריות. אם כן, זו הלילית שמהם הם יונקים את הכוח שלהם, וכנגדם כמובן היא ברית המילה בקדושה שישראל מקיימים. אם כן, פילי פלאים שכל זה מופיע פה. ואפשר להגיד שאחד הדברים המעניינים ביותר זו הגימטריה של השנה. השנה הזאת בית תף שין עין א', זה לא מופיע בצורה ישרה בגלל שזה כל 15 אות, כל 15 אותיות, שזה דילוג מינימלי של בית תף שין עין א', ובראשית זה בדיוק מופיע כאן עם המאבק הזה, כי נראה שזה מלמד על ספטמבר, על אלול, שזה יהיה בעצם הזמן שאותו, כן, אותו אום, אותה עצרת כללית, איפה שהעניינים התנהלו, זה בעצם יביא את המאבק של ישראל וישמעאל, שבמרכזי ירושלים, עיר הקודש, וזה בעצם שמות במרכז, ולכן השנה הזאת בתשע"א, שזו השנה הייתה מאוד משמעותית בהתפתחויות האלה כמובן, להכנות שעושים הפלסטינאים, לקבל איזו הסכמה. אבל מה אנחנו צריכים ללמוד מזה, חוץ מזה שרואים שכל העניין של ירושלים קשור בקדושה, בברית של תורה, של מצווה, שלצערנו פוגעים בה. אבל החשוב ביותר, מה שמופיע פה מינימלי בכל התורה, תשובה לכל. כן? כל שש אותיות, שש זה המספר של היסוד, דרך אגב, כתבנו ספר שלם על שש,
פלאי פלאים, מופיע פה תשובה לקהל מינימל בכל התורה. כי ישמעאל, כבר הזכרנו הרבה פעמים, שהמטרה של ישמעאל היא להביא את ישראל לזעוק ולהתפלל לקהל שישמע לכולם. זו הסיבה שישמעאל נשאר עד אחרת הימים, כתוב בספרים, פשוט להרביץ לישראל, להביא אותם לידי תשובה. זה התפקיד של ישראל, של ישמעאל לצערנו, כן? זה מה שאברהם ביקש, גלות לעם ישראל במקום אנשים בעולם הבא, ידוע בגיהנום, וגלויות, והתפקיד של ישמעאל זה לצערנו תפקיד להביא את ישראל לתשובה, ורק כשישראל יעשו תשובה אז ייפול ישמעאל באחרית הימים, כמו שראינו גם בטבלאות, איפה שזה מופיע, ממש פלא פלאים, כדי לראות את כל הטבלאות ביחד, בגלל שכולם קשורות. אם כן, ייתן השם באמת נעשה תשובה להקל, לצערנו זה על ידי ישמעאל, שהוא גורם לנו את הצרות, אבל רק על ידי תשובה להקל, תיתן לנו את ארץ ישראל, ולא שום הסכמים, שום פוליטיקה, הדבר היחיד. כי הנה, אנחנו רואים פה דרך אגב, מאוד מעניין שזו הפגישה הכי טובה, שאשפה פתח, שאלו בעצם הכוחות שמוצאים לפועל את כוח ישמעאל, פוגעים בישראל בכל האופנים, וגם אמרנו שפתח קשור לקליפה, פת, לילית, אותה גימטריה. אם כן, חשוב ביותר לדעת שהבעיות שלנו הן לא בעיות פוליטיות, לא בעיות שיכולות להיפטר בדרך השכל, רק בדרך התורה. כשישראל ישמעו תורה ומצוות, יעשו תשובה כמו שצריך, אז כל הבעיות ייפטרו. אם לא, לצערנו, המצב ימשיך להיות כפי שהוא, וחס ושלול אפילו, כפי שכתוב בספרים, אם לא יעשו תשובה, המצב יכול להיות יותר גרוע. אם כן ניתן השם, באמת שנעשה תשובה, נחזור בתשובה למקורות, ואז נזכה לגאולה השלמה במהרה, ואמן ואמן.